היי, אני אלנה מיינארט ואתם בארץ מיינארט שואו, מה קורה? דברים שנראים כמו אוכל טעים, אבל הם לא אכילים בכלל. זה מה שאני אראה לכם עכשיו. ומי שעוד לא ראה את הסרטון הזה, אני ממש ממליצה לכם לא לפספס אותו, ואחרי שתסיימו לראות את הסרטון הזה, תיכנסו ותראו גם אותו. את הקישור אני משאירה לכם כאן למעלה וגם בסוף הסרטון, ועכשיו בואו נתחיל. לצחצח שיניים בסלמון. מעניין, מה הטעם של משחת השיניים הזאת? היא בטח לא בטעם סלמון, כי למרות שהוא ממש טעים, לא הייתי אומרת שיש לו טעם הכי מרענן בעולם, ולא הייתי רוצה שיהיה לי ריח של סלמון אחרי שצחצחתי שיניים. אבל וואו, זה נראה בדיוק כמו חתיכת סלמון טרי, שמשום מה שמו אותו על מברשת שיניים. בטח מי שהמציא ייצור למשחת השיניים הזאת, היה ממש ממש אוהב סושי. ניגירי עם סלמון טרי. יואו, איך בא לי סושי עכשיו? מעניין, איך הדברים שלא קשורים לאוכל בכלל, כמו משחת שיניים למשל, יכולים לעשות לנו תיאבון? היי, מה אתה עושה כאן? איזה חמוד. מה, הוא חושב שהוא גם לחם? אבל הוא באמת דומה. החתול הזה כזה רך ועגול. רק לא נראה לי שיש לו ריח כמו של לחם. כמו לחם טרי, חם מהתנור. זה אחד הריחות האהובים עליי. וגם, הנה התגובה מהסרטון הקודם. אם אתם גם רוצים לנסות שהתגובה שלכם תופיע בסרטון הבא, תירשמו לערוץ הזה, תירשמו לערוץ הראשי שלי, תפעילו את הפעמון ותשאירו לי תגובה למטה. ותגובה אחת מהסרטון הזה תופיע בסרטון הבא. ממשיכים. זה דונט עם שוקולד. או יותר נכון, זאת פטריה שנראית כמו דונט שוקולד. אבל רק מלמעלה, רק איפה שהציפוי. כי החלק התחתון הזה לא נראה בדיוק כמו בצק. אבל יואו, זה נראה אשכרה כאילו שפכו שוקולד מומס על הפטריה הזאת. השאלה, למי יש שוקולד מומס ביער? בקיצור, למרות שהפטריה הזאת באמת ממש דומה לדונט, לא הייתי רוצה לאכול אותה. כי רוב הסיכויים שהיא רעילה. כי היא כל כך ירוקה מלמטה. בקיצור, אני מעדיפה לקנות פטריות בסופר, ולא לנסות את המזל שלי ולאכול פטריות מיער. כי אתם בטח יודעים שיש פטריות ממש רעילות, ולבן אדם מבוגר מספיק לאכול פטריה אחת כדי למות. שמעתי המון סיפורים כאלו, שמישהו מצא פטריות, הכין אותן, אכל, ובעוד כמה שעות פינו אותו לבית חולים, לטיפול נמרץ כי הוא היה במצב קריטי. מעניין, למי יש בננה כל כך ארוכה, שהוא אפילו הצליח ללפף אותה כמו צינור? אוקיי, אם להתייחס לזה כמו לבננות, הייתי אומרת שהן נראות ממש טעים. אני אוהבת את רמת הבשלות הזאת, כשבננה ממש רכה ומתוקה. אבל אם לקחת בחשבון שזה באמת צינור, הייתי אומרת שכבר הגיע הזמן להחליף אותו. כי הוא במצב גרוע, מה זה הקטנים החומים האלו? רוב הסיכויים שזה עובש. אבל יואו, בזכות העובש זה נראה בול כמו בננות. כמו בננות אמיתיות. וגם טעימות בטירוף. היי, מי שם אותך בלחמנייה? הבנתי, זה הוט דוג. נשאר רק להוסיף לפה קטשופ וחרדל ויהיה לכם הוט דוג הכי טוב בעולם. לא הכי טעים, אבל הכי חמוד זה בטוח. ואומייגאד, הוא כזה קטן. תראו, הוא לא גדול בהרבה מהלחמנייה. ולא נראה לי שהוא יהיה מרוצה אם ישימו עליו רוטבים. אבל לאכול הוט דוג בלי רוטבים זה לא טעים. מה יכול להיות יותר טוב מכוס מיץ תפוזים טרי? רק כוס מים עם צבע אקרילי? וואי, אם היו מביאים לי כוס עם מיץ כזה, הייתי שותה בלי לחשוב פעמיים. כי זה לא נראה כמו מים עם צבע בכלל. אפילו עכשיו, כשאני יודעת שפשוט שטפו כאן את המברשות, אני בכל זאת מרגישה טעם של מיץ תפוזים בפה. כל כך קל לבלבל את המוח שלנו. ולמה? למה אנחנו בכל דבר רואים אוכל? ולא להפך. כמו למשל, אם אני שותה קפה, אני לא חושבת שזה מים עם צבע, או כשאני אוכלת גלידה זה לא נראה לי כמו קרם גוף למשל. איזה מוס שוקולד יפה וטעים. אבל רגע, אם זה באמת היה פודינג שוקולד, לא הייתי מראה אותו בסרטון הזה. יש למישהו מושג מה זה יכול להיות? זה משחת נעליים. משחת נעליים חומה. עדיין רוצים לאכול אותה? אני כשמסתכלת על התמונה הזאת, כן. כי וואו, היא נראית פשוט כמו קרם שוקולד. במרקם אחיד ובטעם עדין. ומעניין, יש אנשים שטעמו אותה? כי פעם כשהייתי קטנה, היה לי שמפו עם ריח חזק וטעים של הפרסק. ולמרות שידעתי שזה שמפו, בכל זאת טעמתי אותו. ועדיף שלא הייתי עושה את זה. כי הוא היה מר בטירוף, והיה לי ממש קשה להתפטר מהטעם של סבון בפה. כן, זה לא הדבר הכי חכם שעשיתי בחיים, אבל אתם לא מבינים איזה ריח היה לשמפו הזה. ובאמת הייתי צריכה להחזיק את עצמי בידיים כדי לא להתאמת משחת הנעליים הזאת. אוו, אוו,
אומייגאד, הכלבים האלו נראים כל כך טעים. לא מאמינה שאמרתי את זה, כי הם לא נראים כמו גורים, הם באמת נראים כמו עוף בציפוי. ברצינות, אני כמעט לא רואה הבדל בין שתי התמונות האלו. כמובן, אם הייתי רואה את הגורים במציאות, לא הייתי חושבת על לאכול אותם. כי א', אין עופות בגודל כזה, וזאת אומרת שהם לא היו מזכירים לי עוף בציפוי בכלל, וב', מי אוכל כלבים בכלל? האמת, שמעתי שהקוריאנים אוכלים כלבים, אבל יכול להיות שזה סתם אגדות עירוניות, כי אני לא מכירה אף קוריאני, אז אין לי את מי לשאול. אבל כאן בתמונה הם ממש דומים לעוף KFC, ואני כבר מזמן רוצה לטעום אותו. זה קינוח וניל עם ריבת פטל שמישהו מה צילמו אותו ביער? בקיצור, זאת עוד פטריה שאני בכלל לא ממליצה לכם לאכול אותה. אבל תכלס, רק שתדעו, הפטריה הזאת לא תהרוג אתכם. היא לא רעילה, אבל בכל זאת היא לא טעימה. ולמרות שהיא נראית כמו קינוח ממש מקורי, יש לה טעם מר בטירוף. בגלל זה בעצם לא אוכלים אותה. אבל שוב פעם, אם מישהו רוצה לנסות את הטעם שלה, הוא יכול, זה לא מסוכן מדי. אבל עדיף שתיקחו אתכם ליער קינוח אמיתי, מתוק וטעים, כדי שתוכלו להתפטר מהטעם המר בפה שלכם. וואו, איזה משקה מרענן וטעים. מה זה, מיץ ענבים? או אולי זה קוקטייל סגול? האמת לא, זה חומר לניקוי רצפה. טעים, נכון? ומה שעוד יותר טוב, יש לו ריח של פרחים. אז תוכלו לא רק ליהנות מהטעם של סבון, אלא יהיה לכם גם ריח מרענן בטירוף של פרחים מהפה. ואולי גם כמה בוט. אבל תסכימו איתי שזה נראה כמו אחד המשקאות הכי מרעננים והכי טעימים שרק יכולים להיות. ואם הייתי רואה כוס כזאת על שולחן בבית קפה, הייתי מבקשת ממלצר להביא לי אותו דבר. היה לכם פעם שהלכתם למסעדה, הזמנתם המבורגר, וכשהתחלתם לאכול אותו, פתאום שמתם לב שזה צב? לא, גם לי לא. אבל הצב הזה כבר נלחץ בטירוף, כי הוא חושב שעוד מעט מישהו יאכל אותו. ולא סתם, כי הוא באמת נראה כמו המבורגר. למה הוא כל כך כתום? אבל יואו, הוא ממש יפה. בקיצור, הצב הזה צריך לחשוב יותר טוב על התחפושת שלו, כי עד שהוא דומה להמבורגר, הוא בסכנה. אם הייתם לוקחים את תפוח האדמה הזה והייתם מנסים לבשל אותו, בסוף הייתם נשארים בלי ארוחה. כי זה לא תפוח אדמה, זאת אבן! כן, פשוט אבן שנראית בול כמו תפוח אדמה. אגב, סיפרתי לכם שפעם הייתי אוספת אבנים בצורות לא סטנדרטיות, וחבל שאף פעם לא ראיתי אבן כזאת. מה זה הייתי רוצה אותה לאוסף שלי? נראה לכם שזה אחד מדובוני גומי? בטעם... בטעם קולה? כי הוא חום כתום כזה. האמת, אף פעם לא אכלתי דובוני גומי בטעם קולה. קיימים כאלו בכלל? וקיצור, למרות שהדוב החמוד הזה נראה ממש טעים, הוא לא אכיל. ואם תנסו לעשות ביס, תישארו בלי שיניים. כי זה דובי, עשוי מענבר, ומה שעוד יותר מעניין, עשו אותו לפני 3,500 שנה. זה בעצם קמע אנטיקה שנשמר עד היום. איזה חמוד! בן כמה החתלתול הזה? בטח אפילו פחות מחודש. הוא ממש גור קטן. וכן, מאחור הוא באמת נראה כמו קיווי. כמו קיווי ממש פרוותי. אבל לא הייתי רוצה לאכול אותו, כי לא נראה לי שחתולים הם טעימים. וואו, איזו חתיכה ענקית של בייקון. אף פעם לא אכלתי בייקון, אבל שמעתי שבארצות הברית אנשים ממש שרופים עליו. אומרים שזה אחד הדברים הכי טעימים בעולם. אוקיי, כל אחד עם הטעם שלו, לדעתי הדבר הכי טעים בעולם זה שוקולד, אבל מי שאוהב בייקון, בטח היה ממש רוצה לקבל חתיכה ענקית כזאת. חבל שזאת רק אבן. אבל שוב פעם, אני הייתי מעדיפה לקבל שוקולד ענק, או לפחות גביש בצורת שוקולד. כן, זה גביש, זה לא שוקולד עם קוצים. אומייגאד, הוא כל כך יפה, וגם כל כך טעים. אוקיי, לא טעים כמובן, הוא רק נראה טעים, כי לאכול גבישים זה לא הכי כיף בעולם. אבל אתם יודעים מה? מהצד השני טוב שאין לי אותו בבית, כי אם הייתי שמה גביש כזה על שולחן העבודה שלי, הוא כל הזמן היה עושה לי תיאבון. וזאת אומרת שאו שהייתי תמיד רעבה, או הייתי כל הזמן אוכלת משהו מתוק. וזה לא סוד לאף אחד שאם לאכול יותר מדי שוקולד, אתם תוך זמן קצר תהפכו לפיל. יו, ואפילו עכשיו, כשאני פשוט מסתכלת על הגביש הזה, בא לי לסיים צילומים, ללכת למטבח, ולאכול איזה חטיף שוקולד טעים. אוקיי, זה כבר פחות עושה לי תיאבון, אבל בכל זאת, העצים האלו נראים בול כמו ברוקולי. מעניין, איך נקרא סוג העצים הזה? ותגידו, הייתם רוצים שליד הבית שלכם יהיה ברוקולי ענק כזה? אני כן הייתי רוצה, כי הוא נראה יפה ומגניב. אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון. מה מכל מה
שהראיתי לכם היום הייתם רוצים לאכול הכי הרבה, תכתבו למטה. אני הייתי הולכת על הגביש הזה. וגם תירשמו לשני ערוצים שלי, תצפו בסרטונים האלו, וניפגש בסרטון הבא. ביי!